בסדר, טוב. אנחנו נמצאים היום בשני עניינים, באמצע, זה העניין של תוך כדי דיבור, והעניין של עדיין לא סיימנו לחלוטין את הנקודה של ירושה. כן? אני רוצה לדבר על העניין של תוכן דיבור, אחרי זה נשלים את הבעל המור ואת המחר. נקרא אותם בפנים, אני חושב שזה קשה לקרוא אותם, ולכן אני מביא את השירת קודם כל דיבור. הנושא הזה של תוך כדי דיבור, אז פה מביאים רבנו תם, שלפי שאדם עושה סחורה עם חברו ויראה רבו. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, אני חיפשתי את הרבנו תם הזה, כן? ואני לא מצאתי. זאת אומרת, לא מצאתי איפה הרבנו תם הזה מובא. יש רבנו תם שלא מסתדר עם הרבנו תם הזה. זאת אומרת, רבנו תם שכן מצאתי, יש בספר ישר, סימן תפרש תפלט, שם הרבנו תם מדבר על הנושא של תוך כדי דיבור. עכשיו, אני רוצה להקדים איזה יסוד, והתחלנו לדבר עליו אתמול, ויותר ויותר מבואר. תוך כדי דיבור, כדיבור נאמר לגבי כמה נושאים. וזה לא נושא אחד. יכול להיות שיש לזה גם השלכות הלכתיות. זאת אומרת, תוך כדי דיבור נאמר נושא של חזור. אדם אומר דבר, הוא יכול לחזור בו. מצאנו את זה בלכות עדות, שם הוא מפורש, שאדם יכול לחזור בו תוך כדי דיבור ודיבור. איפה עוד מצאנו שבן אדם יכול לחזור בו תוך כדי דיבור ודיבור? לא מפורש. הדבר היחיד שמפורש, מצאנו את זה מפורש, זה בין. יש עוד מצב מושג של תוך כדי דיבור. רק שנייה, הופכים בדלת. יש למשל, הסוגיה שמה בנדרים, היא עוסקת בתוך כדי דיבור, כדיבור, בכלל לא עניין של חזרה, אלא יותר עניין של המשכיות. למשל, אדם נדמה לו שאבא שלו מת, יתברר שמישהו אחר מת. או נדמה לו שאבא שלו מת ואבא שלו היה רגוסס. הוא עשה קריאה, ואחרי זה הוא... אבא מת באמת. אז אם זה תוך כדי דיבור, אז זה כן. מה שייך פה חזרה, מה שייך פה. לא שייך פה שום דבר, אלא מה? אנחנו מחשיבים שזה בבת אחת. תוך כדי דיבור הסברנו, זה נקרא בבת אחת. אותו דבר, מה שנתן לגבי אדם שמתיר, מפר את נדרי אשתו, הוא חשב שזה אשתו, וזה התברר שזה הייתה ביתו או ביתו, וחשב שזה אשתו. שוב, אם תוך כדי דיבור נודע לו, זה נחשב בבת אחת. כן? זה נחשב בבת אחת. אז זאת אומרת, המושג תוך כדי דיבור מחשיב שהכל נהיה בבת אחת. זאת אומרת, זה נהיה בבת אחת. אז כשאדם עושה דבר וחוזר בו, אז הוא ביטל את מה שהוא אמר, הוא עשה את דבריו וטעות. זה היסוד שתוך כדי דיבור כדיבור, גם לגבי חזרה, גם לגבי פרשנות. עכשיו, יש לנו מחלוקת בין רבי יוסי ורבי מאיר, לגבי אדם שומע, הרי זה תמורת עולה, הרי זה תמורת שלמים. ששם רבי מאיר אומר שבתחילת דבריו אדם נתפס. במה שחל קודם חל, והדבר השני לא. ורבי יוסי סובר שנגמר כבר העבדה מתפס. אומר רבינו תם, זה כך הוא מסביר את הסוגיה בבבא קמא, כן? ורבי מאיר סבר, הרי זה תמורת עולה, שזה אינו רוצה לחזור, אלא להוסיף. כן? ואחרי זה אני ממשיך לדלג קצת. ורבי יוסי סבר, בגמר דבריו אדם נתפס. דהיינו, במקום שדומה למוסיף, דהווה לקמאן דאמר לא תחול זה, אלא אם כן חל הזה. כן? אבל אם הוא היה חוזר בו,
אז הוא היה יכול לחזור בו. אנחנו, כבר רבינו תם הולך לפי השיטה שאדם יכול לחזור בו מהם. כן? אז אם היה, זאת אומרת, אדם אומר, הרי זה תמורת עולה תמורת שלמים. אם היה חוזר בו, זה היה תמורת שלמים. אבל היות הוא לא חוזר בו. אלא מה? רבי מאיר סובר שהוא רוצה להוסיף, הוא רוצה להגיד תמורה, ואחרי זה להוסיף משהו. אומר רבי מאיר, אי אפשר להוסיף. רבי יוסי אומר, לא, הוא לא רוצה להוסיף, הוא רוצה שהכל יחול ביחד. אז יוצא שיש פה, הנושא של תוך כדי דיבור, מתפרש בצורות שונות. וזה יוצא גם נפקמינה לגבי השיעור, כך הוא מסביר את הסוגיה בבקמה, שזה מה שהגמרא שם אומרת, שיש תוך כדי דיבור קצר ותוך כדי דיבור ארוך, שזה שאלה אם הוא רוצה לחזור בו, לא רוצה לחזור בו. זה מושגים שונים של תוך כדי דיבור. אני, יש רבינו יאיר, יש מחלוקת הפוסקים. בגמרא דף קוף י"ד כתוב שבקניין יכול לחזור בו עסוקים באותו עניין. ונאמרו בביאור הגמרא הזאת שלושה אופנים. אופן אחד, שמדובר שם בקניין סודר, ואני זוכר, כמדומני, אמרתי לכם לא פעם, שבכל מקום שכתוב קניין סתם, הכוונה היא לקניין סודר. והסיבה, מכיוון שזה הדבר היחיד שבני אדם עושים בתור מעשה קניין. כשאדם עושה קניין כסף, הוא משלם, הוא לא מתכוון לעשות קניין, הוא משלם. כשאדם עושה קניין חזקה, הוא מתכוון לתפוס את הדבר, להחזיק אותו. וכן הלאה. הקניין היחיד שבני אדם עושים בתורת הסכם, זה קניין סודר. ולכן זה נקרא קניין. אז עכשיו אומרת הגמרא שלכן בקניין סודר, יש את הדין שאדם יכול לחזור בו כל עוד הם עסוקים באותו עניין, כי הם עדיין עוסקים באותו עניין, הם עדיין לא גמרו את הנושא. מה הדין בשאר קניינים? אז רבנו תם בסימן תרפ"ח, כן, כותב, רבנו תם בסימן תרפ"ח, כן, כותב, שכל הקניינים אותו הדין. כולם יכולים לחזור בהם כל עוד עסוקים באותו עניין. זה שיטת רבנו תם. בשולחן ערוך נפסק שבכל הקניינים אדם יכול לחזור בו כל עוד זה תוך כדי דיבור. אבל שלא בתוך כדי דיבור, אבל אחרי כתו דיבור כבר לא יכול לחזור בו. ישנה שיטה שלישית שסוברת שלא יכול לחזור בו בכלל. מדוע? מכיוון שזה נעשה מעשה. אדם יכול לחזור בו מדיבור, אבל אדם לא יכול לחזור בו ממעשה. אם אתם זוכרים, דיברנו לעיל משיטת רשב"ם, שאומר שאבא לא יכול לחזור בו מהכרת הבן, אפילו בתור כדי דיבור, מכיוון שזה יצר עובדה. כן? הוא יצר עובדה. זה לא אגדת עדות שצריכה להתקבל בבית דין, שאז אנחנו אומרים שעד שהוא לא גמר את קבלתו ולא דרישה וחיקירה וכל הפרוצדורה. זה לא קניין שזה פרשנות שלו על מעשה, הוא יכול לפרש את הנושא אחרת, זה יצירת עובדה, זה החזקת עובדה. כשנוצרת עובדה, אי אפשר לה. אבל, אז לכן יש ראשונים שסוברים, שבקניין לא יכול לחזור, אלא מה? שיש על זה קושיה עצומה. אם אתה אומר שבקניין אי אפשר לחזור, אז מה החידוש במקדש מגרש שלא יכול לחזור בתור? פשיטה שאדם לא יכול לעזור בו תוך כדי דיבור, אם הוא לא יכול לעזור בקניין משיכה, אם הוא לא יחזור בו בקניין סודר, בקניין כסף, אם הוא לא יכול לעזור בו בנתינה, אז ודאי שהוא לא יוכל לעזור בו בקידוש של גירושין. למה שיהיה הדין הזה? אז את השאלה הזאת שואל רבנו יונה בסימן קוף י"ד.
כותב רבינו יונתן, ראית מה, קניין ממתי חוזר בו? רבא אמר כל זמן שיושבים, דווקא בקניין אמרו כן, שהוא יכול לחזור בו כל זמן שיושבים לרבא, ולרבי יוסף כל זמן שעסוקים אותו עניין, ואין הדין כן בשאר קניות. וכיוון דמשך המטלטלים, הוא החזיק בקרקע, ודאי גמר מוכר ויקנה. וכן בכסף, כיוון שנתן דמי הקרקע, גמר המוכר ויקנה. וכן בשטר, כיוון שיש ידי חתימה או ידי מסירה. אבל כיוון שאין שם אלא קניין שלא קנו, כיוון שלא החזיק בגוף המקח, ולא נתן בו דמים, אלא שקנו מידו, כדי לקיים המקח, שלא יוכל אחד מהם לחזור בו, נתנו חכמים שהות בדבר, שתתיישב דעתו בדבר ותגמור בהסכמתו. זאת אומרת, כשעושים מעשה גמור, אז אמרנו, זה נעשה מעשה גמור. אבל כשלא נעשה מעשה גמור, אז נתנו חכמים זמן שבן אדם יוכל לחזור. הלשון משמע קצת, הלשון משמע קצת, שזה תקנה. אבל, וזה היסוד שרציתי להגיד, ואמרתי אותו כל אתמול, גם אם נסכים שבקניינים זה תקנה, זה לא אומר שבכל מקום זה תקנה. זה עדיין יכול להיות גם מעיקר הדין, והסברה היא פשוטה. מכיוון שבכל המקומות שמצאנו תוך כדי דיבור, יש רק דיבור, לא יותר. אגדת עדות. מה זה אגדת עדות? דיבור. דיבור, מה יש? אין יותר מדיבור. כן? הנדר, הקדש, כל הדברים האלה, אין יותר מדיבור. אז יש דיבור, אז יש כללים, מתי הדיבור, מה נקרא דיבור בבת אחת, מה לא נקרא דיבור בבת אחת. אבל כשאדם עשה מעשה, שהוא יוכל לשנות את המעשה שלו על ידי שהוא חוזר בו, זה משהו אחר, זה לא דיבור. שם יכול להיות שזה רק ברבנן, לכן, ובמיוחד זה בנוי על דברי רבנו תם, שאף על פי שכמו שאמרתי קודם, שאני לא יודע, לא מצאתי את הרבנו תם שכתוב פה, לא מצאתי, חיפשתי, לא מצאתי. ואני לא יודע אם זה אותו, זאת אומרת, כבר נתקלנו הרבה פעמים שיש כמה מהדורות רבנו תם, זאת אומרת שזה לא, שאי אפשר להקשות כל כך בוודאות מרבנו תם אחד לרבנו תם שני, אלא אם כן אנחנו יודעים בבירור שזה אותו טראק, אותו מסלול, כן? אי אפשר ככה בוודאות להקשות בזה. אבל סוף סוף יש כאן רבנו תם מחלק שיש סוגים שונים של תוך כדי דיבור, יש תוך כדי דיבור במובן שזה בבת אחת, יש תוך כדי דיבור שזה בגדר של לפרש את דבריו, יש תוך כדי דיבור שזה חזרה, יש סוגים שונים של תוך כדי דיבור. אז אם כן אפשר להגיד שזה לא סתירה שבחלק, יש דברים שיהיו דאורייתא, אבל יש דברים שיהיו דרבנן. על כל פנים, אומר רבנו יונה, כן, ולפיכך אמרו שיכול לעזור כל זמן שיושבים וזה. ובשעה קניות, כגון משיכה במטלטלים, וכסף, ושטר וחזקה וקרקעות, אף על פי שאינו יכול לעזור בו כל זמן שיושבים לרבא, או כל זמן שעסוקים אותו עם הרב נחמן, אבל יכול לעזור בו תוך כדי דיבור, כדאמרים בפרקי נקמה, והלכת תוך כדי דיבור, דיבור דמי בר מעבודה זרה וקידושין. ומסכת נדרים אמרו, בר מעבודה זרה מקדש ומגדף ומגרש. דווקא גירושין וקידושין, דאלים מעשה דאיסור אשת איש ויתר אשת איש. אבל בהקנעת ממון, תוך דיבור דיבור דם. אז שוב, לא ברור כאן אם הכוונה היא מדאורייתא או מדרבנן, לגבי הקידושין וגירושין. שימו לב שהוא רק טורח להסביר קידושין וגירושין. הוא לא טורח להסביר עבודה זרה ומגדף. והסיבה היא פשוטה, כי אני, באמת יש לי קושייה עצומה על הראשונים שפרחו להסביר את זה. אני לא זוכר את ההלכה, אבל יש דיון בפוסקים לגבי אדם שאומר בטעות, הוא אומר ב-18, במקום בתן ברכה, הוא אומר תן תל ומטר לברכה. האם הוא יכול לתקן את זה? האם הוא יכול להגיד אחרי זה בתן ברכה? מה זה שייך? אמרת ותן תל ומטר לברכה, ותן תל ומטר זה לשון לא טובה, זה לשון כללה, בדימות הגשמים. אז אם אמרת את זה, אמרת ברכה מקולקלת, אז מה זה יעזור אחרי זה שתגיד ותן ברכה? אני חוזר בי, מה זה אתה חוזר בך?
אתה כאילו אומר, אלוקים, לא, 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 אלוקים, אל תיתן גשם. הבעיה היא לא שאתה גרמת לאלוקים לתת גשם, שמעת ותן תל ומתה, ועכשיו אתה צריך להתחרק ולהגיד, לא, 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 אלוקים, אל תיתן גשם. שמעת ותן תל ומתה, אמרת נוסח לא נכון, וקלקלת ברכה, הדרך היחידה לתקן, זה להגיד את אותה ברכה עוד פעם. זה לא יעזור פה תוך כדי דיבור. כשאדם אומר, גמר, להגיד, מחזיר שכינתו, מחזיר שכינתו לציון, ושכח שהוא אמר, לא אמר יעלה ויבוא. אם הוא נזכר תוך כדי דיבור, הוא יוסיף יעלה ויבוא, זה בסדר. למה? תשובה היא, כי זה עדיין ביחד, זה עדיין מצורף. זה לא חזרה, זה עדיין בבת אחת. אבל כשאדם יגיד, ולכן כשאדם יגיד ותן ברכה, ואחרי זה יגיד ותן תל מטל ברכה, זאת אומרת, אדם נניח בבימות הגשמים, טעה ואמר ותן ברכה, או לא אמר משיב הרוח, ואחרי זה הוא יגיד את זה, זה בסדר. אדם שמע אל הקדוש בסרט ימי תשובה, ואחרי זה יגיד מיד המלך הקדוש, זה בסדר. לא בגלל שהוא חלילה, חלילה, כן, אסור להגיד. לא חלילה שהוא מחק את הקל הקדוש, כן? אלא שתוך כדי דיבור הוא אמר את שניהם. אז האל הקדוש, מה שהוא אמר, היה מיותר. והמלך הקדוש, זה היה נוסח הברכה, זה בסדר גמור. אבל כשאדם אומר משהו שלא צריך להגיד, מה שייך תוך כדי דיבור? לכן, במגדף, הוא חוזר בו. הוא אומר, שאתה חוזר בך. העבירה היא עצם הדיבור. אמרת דיבור שעליו נאנשים. מה אתה יכול לחזור בך? על מה אתה חוזר בך? לכן אני מבין טוב מאוד ששם אין את הדין שתוך כדי דיבור כדיבור. זה עבירה. עבירה היא עצם המילים האלה שאמרת. זה לא... אדם ש... יודעים, אדם אמר לביכה לא יפה, אוי, לא התכוונת. מה זה לא התכוונת? העבירה היא לא כוונה, העבירה היא מה שעשית. מה שאמרת. חזרה שייך רק בדיבור שצריך לפעול איזה דבר, קניין או הגדת עדות. כי דיבור שצריך להתקבל ולפעול, אז שייך להגיד שבתוך כדי דיבור אני מבטל את הדיבור שלי והוא לא פועל. אבל בדיבור שהוא לא אמור לפעול, אלא עצם הדיבור הוא אסור, אז מה שייך תוך כדי דיבור לחזור בך? אז לכן אני חושב שלגבי מגדף ועבודה זרה, אין קושייה למה תוך כדי דיבור לא כדיבור דם. זה פשוט. זה העבירה. כשאדם, לפי כל הראשונים שפרשו שבעבודה זרה, שאין אדם חוזר אותו בדיבור, הכוונה היא כשהוא אומר לעבודה זרה, אילי אתה, כן? שזה עבודה זרה. שמובן מסכת סנהדרין, שזה נקרא עבודה זרה, ומקבלים על זה חיוב סקילה. זאת אומרת, אדם שלקח עבודה זרה, מודה בעבודה זרה, אמר, אילי אתה, זה עצמו, עצם האמירה הזאת, היא עצמה פועלת את ה... והוא חייב עונש, בלי קשר למה שהוא יעשה אחר. כן? אותו דבר מגדף. הוא מקבל את העבירה בעצם האמירה. כן? אז מה ש... אז מובן טוב מאוד שלא שייך טוב לדיבור כדיבור. האם שייך טוב כדיבור במקלי אביו ואימו? בכל רגע, שם נגיד שלא שייך טוב כדיבור כדיבור. באמת, האמת שאני חשבתי שגם שם לא שייך טוב כדיבור. אבל ראיתי בתשובת החתם סופר בבן העזר צריך זין, שהוא כותב ששם כן יורים חזרה טוב. אני חושב שהחינוך הוא, מכיוון שבאמת ודאי האדם לא יכול לשנות את העובדה שהוא ביזה את הוריו, הוא אמר את המילים הנוראות, הוא אמר את זה, אלא הוא יכול לחזור בו מהכוונה. זאת אומרת, הוא יכול להגיד, אני לא מתכוון לזה. היות ועיקר העבירה היא המסידות שבדבר, הרשעות שבדבר, אז אני יכול לעזור בו מה הכוונה של הדברים. אולי, אני יכול להגיד, אני לא מתכוון. איוב לא בדעת מדבר. כן, אני לא מדבר בדעת, אני לא מדבר בכוונה.
אולי. אולי בגלל זה יכול לחזור. אז למה בעבודה זרה ומגדף לו? כי שם הגדר של האיסור יותר חמור, כי הגדר של עבודה זרה ומקלל, הגדר העבודה זרה זה גם מזיון השם, אבל זה בעיקר מה שמצער את ההורים שלו. אפשר לחלק, אפשר למצוא חילוק, מצברות. על כל פנים, אז במגדף ומחרף, במגדף ועבודה זרה אפשר להבין טוב מאוד מדוע לא שייך כעובדי דין. למה מקדש מגרש לא שייך כעובדי דין? כיוון שזה מעשה חשוב, מה פירוש מעשה חשוב? אנחנו הסברנו סברה שקידושין גירושין זה לא דומה להקנעת ממון. הקנעת ממון, אני מקנה מה שאני רוצה, ואני קונה מה שאני רוצה. אז אני יכול לחזור עם הרצון שלי. אני עכשיו אומר שאני לא רוצה. מה שרציתי, אני מתחרט. אז אני הופך את הרצון הקודם לטעות. זה בסדר, זה אפשר לעשות. בקידושין וגירושין הסברנו שהאדם הוא לא בעלים על הקנאת האישה ועל גירושה, אלא הוא רק בעלים על המעשה, קידושין וגירושין. כן? החלות, הן של קידושין והן של גירושין, זה מהתורה. האדם רק פועל, האדם רק... אני אשאל שאלה. אדם, נניח, נגיד, זה יכול להיות, אדם למשל נניח, אדם נניח קרא קריאת שמע, שאחרי זה יתברר לו שזה, תוך כדי דיבור, יתברר לו שהוא קרא קריאת שמע לפני הזמן. או בזמן שהוא מספק אם יוצאים ידי חובה או לא. הוא רוצה עכשיו, קרוא קריאת שמע, אני אתן לכם ציור יותר מציאות. אדם בטעות אמר את ספירת העומר. אתם יודעים שאדם שאומר בטעות ספירת העומר, לפני, נניח שאדם שואלים מישהו, תגיד לי כמה היום לעומר, הוא אומר היום שלושה ימים, אז אחרי זה יש לו בעיה אם הוא יוכל לברך. יש לו בעיה אם הוא יוכל לברך. אז אדם בטעות אמר, היום שלושה ימים לעומר, ותוך כדי דיבור אומר, לא, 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 אני חוזר בי, מה אתה חוזר בי? היום זה לא שלושה ימים לעומר. מה אתה חוזר בך? זה לא שלושה ימים לעומר היום. אלא, אם היה שייך לחזור בו, אז הכוונה היא, שהוא יכול להגיד, אני חוזר בי מהספירה, אני לא מתכוון לספור. היות וכל הוורט הוא, למה הוא לא יכול עכשיו לספור בברכה? כי אולי הוא יצא ידי חובה בספירה בלי כוונה. אבל הוא יכול להגיד, אני חוזר, אני מתכוון עכשיו לא לספור, אני חוזר בי מכוונתי לספור, ולהרבה שלטות, גם אם מצוות לא צריכות כוונה, אבל כוונה הפוכה, ודאי היא מבטלת את המצווה. אדם אומר, אני אומר בטעות את ספירת העומר, ואחרי זה אומר, לא, לא, אני חוזר בי, אני לא מתכוון עכשיו לספור. לא, לא, אפשר להגיד, מה שייך? למעשה עשית את זה, אמרנו, אתה לא יכול לבטל את הכוונה שהייתה לך במעשה. ברור, לי כמעט ברור שכל המושג של תוך כדי דיבור שייך רק בקניינים או דברים שדומים לקניינים. זה לא שייך בכוונה, במצוות או דברים כאלה, לא שייך. זה לא שייך תוך כדי דיבור. תוך כדי דיבור שייך רק בדברים שהם יוצרים איזה קניין או איזה חלות מסוימת שכאין קניין, כאין דיבור, כמו עידות ודברים כאלה. אבל דברים שעיקרם זה עצם אמירת הדבר בכוונה, כמו ספירת העומר, אז בזה לא שייך תוך כדי דיבור. זאת אומרת, לא שייך חזרה, שייך לתוך כדי דיבור לעשות זה בבת אחת, אבל לא שייך אדם למשל שהסתבך בספירת העומר, ומתקנת תוך כדי דיבור, אנחנו נגיד שהברכה מתייחסת לכל הדיבור, כן? אבל לחזור בו ממה שהוא אמר זה לא כן. על כל פנים, אז בקניינים, אז לכאורה האדם יכול לחזור בו תוך כדי דיבור או לא. לכן, האם הוא יכול או לא, אומר רבינו יונה, ויש לבעל דין לחלוק ולומר,
דנשיכה במטלטלים וחזרה במקרקע, אפילו תוך כדי דיבור אינו יכול לעזור בו. המקדש ומגרש, היא צריך לתלמודה לפירוש שאינו יכול לחזור בו, אף אגב, דבקנת ממון כיוצא בו, כיוון שטר וכסר יכול לחזור בו תוך כדי. הדברים הם תרועים ביום. רבים, יונה מביא אופציה, מביא אפשרות סברה, שפשוט, שבכל קניין שתלוי במייסה, הוא לא יכול לחזור. אם כן, מה החידוש מקדש ומגרש? שמה היה לנו סברה להגיד שאפשר. איזה היגיון יש, מדוע שיהיה חינוק? אז אולי הביאור בזה הוא ככה. אולי הביאור בדיוק הפוך מה שאמרתי. זאת אומרת, אני אמרתי קודם שבקידוש ובגירושים, זה לא הקנאה, זה לא מעשה הקנאה, אלא זה מעשה קידושין וגירושין. אתה רק בעלים לעשות את המעשה, אבל החלוק, התוצאה, היא נקבעת לפי הדין תורה. יכול להיות שזאת הסברה יכולה גם לעבוד הפוך. דיין. כמו שמצינו שבהלכות קידושין וגירושין, מצינו שיש כל מיני חומרות שאין בדיני ממונה. למשל, יש את הדין שנתן הוא ואמרה היא. יש הלכה שהוא צריך לומר, יש הלכה שהדיבור צריך להיות מבורר, כל סברות כאלה. אם כן, יוצא שקידושין זה לא רק מעשה קניין של נתינת מעות וקניית האישה בעיקר צוותה, אלא יש כאן דיבור שפועל חלות, והדיבור צריך להיות מדויק. אם הוא חוזר בו, הוא כאילו מבטל את הדיבור שלו, ככה היינו חושבים. זאת אומרת, בקניין כסף, ובקניין שטר, ובקניין חזוקר, ובקניין משיכה, שם יש סברה להגיד שקניין לא יועיל חזרה תוך דיבור, כי זה נקרא מעשה. אבל כשאדם עושה, קניין קידושין, היות ושם בלי הדיבור שמפרש את מעשה הקידושין, אנחנו לא מחשיבים את זה כמעשה קידושין, אז יכול להיות שיש לו גם יכולת להרוס את הדיבור שלו. אולי. זה מה שאומר הרב. כן. בשביל שהדיבור מעכב? כן. וגם נאמר הרב יכול, אז בקניין הדיבור לא מעכב. פשוט. ונאמר הרב יכול להסביר עוד פעם הקלות עם ספירת העומר לקניין? אני אומרתי שבספירת העומר, אני לא צריך לרצות שהיום שלושה ימים לעומר. אני לא מוסר עדות, אני אומר מילים, ובזה אני מקיים מצווה. אז מה שייך שאחרי זה אני אבטל את זה? תוך לליבו אני אחזור אותי, מה אני עושה? זה לא שלושה ימים לעומר. מה אני עושה בחזרה שלי? אני יכול לעזור בי מרצוני להקנות, אני יכול לעזור בי מרצוני מכוונתי להעיד, אני יכול לעזור בי מדבר שהוא דיבור שפועל משהו, כמו נדרים, דבר דידות וכדומה, שזה קשור למשהו אחר, למשהו מעבר לדיבור, כן? אבל כשהדיבור בעצם, זה המצווה, זה העבירה, זה הכל, מה שייך שאני אחזור, אני רוצה, טוב, אז יש סברה מכוונה לשבור. מה? מכוונה לשבור. אבל בזמן שספרת, ספרת בכוונה, אז מה שאני חוזר ומכוונה לספור, לא יכול לפעול למפרע שלא התכוונתי לספור. אם אני מדבר על כוונת קניין, אני רוצה לתת לך חפץ. אז להיות וחלות מתינת החפץ תלוי ברצוני, אז הרצון שלי מאפשר לי להתחרט. אבל ספירה לא תלוי ברצון, זה תלוי בכוונה, בפירוש המילים. בפירוש המילים לא ישתנה על ידי שאני חוזר. טוב, אני... עכשיו, למה כל זה? רשב"ם פה אומר, רשב"ם מסביר פה שעבודה זרה, הכוונה היא שהוא מקנה משהו לעבודה זרה. כל הראשונים התקשרו שזה סותר גמרא מפורשת שנפסקה להלכה ללא חולק, שאין הקדש לעבודה זרה. זאת אומרת, אין מושג הקדש בעבודה זרה. אדם שאומר כוס לו לעבודה זרה, לא חל על זה שום דבר. כן?
לא משנה. זה אותו דבר. גם אם נניח שלא צריך מצוות במצוות הרבנן, אבל כוונה נקטית ודאי, ודאי, יש, אמרתי, הזכרתי את זה במהירות אולי, אבל הזכרתי שכוונה נקטית לכל הדעות לא יוצאים מדי חובה. יש דעות כאלה, שכוונה נקטית זה יותר גדול. לכן היה מועיל, היה מועיל, אם הוא היה, היה מועיל, אם היה שייך דבר כזה, זה היה מועיל. כל פנים. אז בכל הקשה על הרשב"ם שאין הקדש לה ובזור איזה גמרות בכל הש"ס, מוסכם, בלי חולק, בלי ויכוח, שאין הקדש לה ובזור. אז אם כן, לא מובן הרשב"ם. אז התוספות תרצו שמדובר פה בהקנו אל אבוי בזור, לא מדובר פה סתם בנדר, לא מדובר פה מצד הלכות נדרים. זה לא שהוא נדר לעבוד זורת, ואנחנו דנים אם זה חל בתורת נדר, כמו שיש נדר להקדש, יהיה גם נדר לעבוד זורת, ויהיה מושג שאדם יהיה לו חלוי של נדר בעבוד זורת. זה גמרא מפורשת שאין דבר כזה. אין דבר כזה נדר לעבוד זורת. כן, שיהיה יכולת נדורים והקדש לעבוד זורת. אבל יכול להיות שיש מושג אחר. כשאדם עושה הקנאה, מוסר דבר לידי עבודה זורת, אז המסירה זה כאין הקנאה מסוימת, ואז חל על זה שם עבודה זורת, לא מדין הקדש של עבודה זורת, אלא מדין שזה שייך לעבודה זורת. היות וזה שייך לעבודה זורת, אז יש כאן דיני עבודה זורת. זה אולי... מה? התוספות רש, אני חושב מתי את הרשב"ם. מה הוא אומר? אני לא זוכר. אז בוא נסתכל רגע. ראש. אין לי פה תוספות ראש. מי שיכול להסתכל ולהקריא לי, אז אני... הרב, התוספות ראש מופיע בשיטה מקובצת. כן, אין לנו תוספות ראש על המסכת. הכל זה ליקוטים מהשיטה מקובצת. אני אגיד לכם מה קורה. יש מחלוקת בין הרמב״ם לרייבד, ובסוגיה בתמורה. יש סוגיה בתמורה שדנה לגבי איסור מוקצה לעבוד זורת. איסור מוקצה לעבוד זורת זה שמקצים בהימה כשמקצים בהימה לעבוד זורה, אז היא מותרת בהנאה, אבל היא אסורה לגבוה. יש בזה מחלוקת בין הרמב״ם לרייבד. שיטה הרמב״ם, שהכלל הזה שאין הקדש לעבוד זורה, נאמר גם על הדין הזה שמוקצה. ולכן, לא חל דין מוקצה, אלא אם כן עשו בזה מעשה. הרמב״ם פירוש המשנה בתמורה כותב שיש אנשים שטועים בזה, אבל זה פשוט שאין דבר כזה, אין הקדש לעבוד זורת, כולל גם את הדין של מוקצה. הרייבד חולק
וסובר שיש מוקצה לעבוד אזור, לעניין הדין של, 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 של איסור מוקצה לקורבן. הוא מסביר, והוא גורס ומסביר את הגמרא שם אחרת. יש גמרא במסכת תמור עד הכפת, שצריכים שתי גרסאות איך להסביר אותה. לפי גרסה אחת, אז הרמב״ם צודק ואין הקדש לעבוד אזור, ואין מוקצה לעבוד. לפי הדעה השנייה, אז יש מוקצה לעבוד אזור. מה שכתוב אין הקדש לעבוד אזור, הכוונה היא לעניין לאסור לאדיוט. אבל לעניין לאסור לגבוה, מדין מוקצה, שזה נלמד מדרשה של פסוק מן הבקר ומן הצאן, למעט מוקצה, כן, למעט מוקצה לעבוד אזור, אז זה מועיל גם בדיבור בעל. אז יש בזה מחלוקת. אני אראה לכם את הסוד, לא רציתי להיכנס לסוגיה הזאת, חשבתי על אפשרות אולי שזו כוונת הרמב"ם, שהוא מדבר פה על הדין של מוקצה. הבעיה היא שזה אי אפשר, אבל אי אפשר להסביר כך את הרמב"ם. משתי סיבות. א', פשטות לשונו משמע, שהוא קצת דבר, מה זה דבר? כל דבר, לאו דווקא בהמה, הדין של מוקצה נאמר רק בהמה. הוא קצת דבר. דבר שני, הוא כותב שנס... הוא מביא לימוד של לשקס לשקצנו, קיצר, הוא לא מביא את הדין, כן? דבר נעשה אותו כדי בוחזה, אף לכן שום חום הדבר הקרבים, אפילו הכי נעשה. לפי התוספת ראש הזה, נצטרך לפרש שמה שכתוב כאן נאסרה, הכוונה היא רק נאסרה לגבורה. מה שלא מועיל שחוזר בתוך כדי דיבור זה רק ברבנן. בסדר, אני לא אומר, אני, היה לי התלבטות אם נפרש ככה, אם נפרש הכוונה היא ככה, אבל רק הלשון נאסרה לא כל כך הסתדר לי בדבר. גם הלשון דבר וגם הלשון נאסרה לא כל כך הסתדר. על כל פנים... למה הלשון נאסרה לא מסתדר? הנסרה, פשטות הלשון זה להגיד. אם הרשב"ם לא מקצר במילים, הוא לא חוסר. אם הרשב"ם מתכוון רק להגיד שמדובר פה לגבי איסור לגבוה, היה צריך להגיד את זה. זה לא... אנחנו לא אמורים, לא היינו בשום דרך אמורים להגן את זה מדבריו. הוא לא יגיד את זה מפורש. שם מאוד קצר. אבל טוב, בסדר. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת של הקדש לעבוד אזור, יש עוד כמה יושב, לא רוצה לזה. אבל זה לא הנקודה, השאלה שהפריעה לי, למה הרשב"ם לא פירש כפשוטו, שהוא עבד עבוד אזור בדיבור, הוא לא יכול לחזור לו. התשובה היא, ולא, ואז הרי מוכרחים, מה נגיד, שאולי שם אין את הדין הזה. לא, הרי הגמרא בנדרים אומרת מגדף, ומגדף, זה הפירוש במגדף. ומגדף הפירוש הוא שהוא אומר את ברכת השם ואחרי זה הוא רוצה לחזור בו. זה שם, במגדף הוודאי שזה הפירוש. אז למה הוא לא אמר אותו פירוש גם עבוד אזור? אבל לפי דרכנו זה מיושב, כי יש פה כמה נושאים של תוך כדי דיבור. יש תוך כדי דיבור של הקנועה. והסוגיה שלנו מדברת על תוך כדי דיבור של הקנועה. ולכן הרשב"ם הביא דוגמה של הקנועה. ולכן הגמרא פה לא הביאה מגדף. הגמרא בנדורים לא מדברת על הקנעה וחזרה. הנושא שם הוא לא חזרה בכלל. הנושא שם שהוא מפרש את דבריו, זה מתחבר. אז אף על פי שמגדף, לכאורה הוא רוצה לחזור בו. אבל החזרה זה לא במובן של אני, אוקיי, אלוקים, אני... קשה לדבר. אני זרקתי עליך אבן, אני לוקח עכשיו את האבן בחזרה. כן? זה ודאי לא הפשט. אלא מה הפשט?
הפשט הוא שעשיתי טעות. אני חוזר בי מהעבירה שעשיתי, והיות ואני חוזר בתוך כדי דיבור, אז כאילו אני חוזר בתשובה, טוב, אני מבטל את דבריי, זה כמו אמירה בטעות, אמרתי את זה בשוגג, אמרתי את זה לא בכוונה. זה גדר אחר של, של תוך כדי דיבור, זה לא הגדר של נוחלים, יש נוחלים זה הגדרה של קניינים, חזרה בקניין. שם זה משהו אחר, ולכן שם הובאו דוגמאות אחרות. בדרך פלפול, אני רוצה להגיד שלמה שם הביאו מגרש ופה הביאו מקדש, כי אף על פי שהרמה משווה ביניהם לגמרי, בכל מקום שהוא מביא את הרשימה של הדברים, שאין בהם תוך כדי דיבור כדיבור, הוא מביא, מקדש, מגרש, בלי לחלק. אבל יש בכל זאת חילוק, והחילוק כתוב ברמה. כשהרמה מביא את הדין, שאדם לא יכול לחזור בו מקידושים, הוא כותב שאדם שמקדש אישה, אפילו שהם רוצים שניהם לחזור בהם, הם לא יכולים. הם לא יכולים, הם לא יכולים לחזור בהם תוך כדי דיבור כדיבור, כן? אבל כשהוא כותב מגרש, הוא משתמש בלשון אחרת, אם הוא רוצה לבטל את הגט. הוא לא מדבר על זה שהוא חוזר בו מהרצון לגרש, אלא הוא רוצה לבטל את הגט. הוא אומר, גט זה בטל. ואדם יכול לבטל גט. אדם יכול לבטל גט. עד שהגט מגיע לידיים של האישה, ואז הוא לא יכול לבטל אפילו תוך כדי דיבור. יוצא אם כן, שהמקדש מגרש זה לא אותו דבר. מקדש, הכוונה היא שהוא מתחרט על המעשה קידושין. היא או הוא מתחרטים על ההתרצות בקידושין. מגרש, זה לא שהוא חוזר בו מהרצון לגרש, אלא הוא מבטל את הגט. הוא אומר שהגט לא יגרש, הגט יהיה בטל. אז אפשר להגיד שזה דומה לשם. שזה לא, אתה נושא, הוא לא חוזר בו מהרצון לגרש, אני לא רוצה לבטל את הגט, כמו שהוא רוצה לבטל את דבריו, שהוא אמר מגדף, הוא רוצה לבטל את דבריו. הוא אומר, אני אמרתי את זה שלא בכוונה, אמרתי איוב ולא דעת. כן, אמרתי את זה בלי כוונה. כן? לכן זה שונה, אבל זה פשוט שלגבי עבודה זרה זה חינוך ברור. לגבי עבודה זרה, פה מדובר על הקנאה לעבודה זרה, ושם בנדרים מדובר על מייסה של עבודה זרה. על כל פנים, איך שלא יהיה. לא הבנתי החלק בין הגירושין לקידושין. זה, הקידושין הוא ביטל את רצונו לקדש, הוא חוזר בו מהסכמתו לקדש, והיא חוזרת בה מתרצותה לקדש. בגט הלשון ברמב״ם שהגט בטל. הוא לא כותב שהוא חוזר בו מלגרש, הוא מתחרט שהוא מגרש. הוא כותב שהוא מבטל את הגט. לבטל את הגט זה הלכה אחרת, שאדם יכול לבטל גט. יש גט, ואדם יכול להגיד שהגט הזה הוא בטל, הוא לא, הוא אין לו תוקף יותר. זה גדר אחר, אבל זה לא גדר של חרטה על הרצון להתגרש. חרטה מהרצון לגרש, זה גדר שהוא מבטל את הגט. כן? אז זה גדר אחר של, של פעולה. על כל פנים, לכן זה לא דומה לגמרי מקדש מגרש. אף כשהרם המשווה אותם בכל מקום, כי הדין הוא תודין שתוך כדי דיבור, אי אפשר... והסברה היא אותה סברה, הכל נכון, אבל בכל זאת זה שני דברים, כן? על כל פנים, לפי דרכם, אז יש פה שני מושגים של תוך כדי דיבור. יש תוך כדי דיבור של חזרה, יש תוך כדי דיבור של פירוש, יש, וזה סוגיות שונות. זה סוגיות שונות, עכשיו לגבי קניינים. אז אפשר לחלק גם כן, יש תוך כדי דיבור, של סודר, לא, סודר לא צריך תוך כדי דיבור, יש תוך כדי דיבור של קניינים. אז ממה אני חוזר משם? הרי היה מייסה, היה מסירת כסף, היה, היה, היה משיכה, היה חזקה, אז מה אני חוזר בי? אני לא יכול לבטל את המעשה של סודר, אני חוזר בי מההתרצות. מה שאני התרציתי, לתת לך את המתנה, אני, את ה, אלא להקנות לך, אני חוזר בי מההתרצות הזאת. אני לא יכול לחזור בי ממעשה, אני חוזר בי מההתרצות. אני, כדי להשלים את הדברים האלה עם הרבנו טעם, אני אגיד לכם חבור את זה.
הדברים מובנים, זה בסדר, אנחנו... זה בסדר מה שאנחנו מדברים. אה? כן. אפרים, זה בסדר? כן. בסדר, אני... פשוט... אני מצטער שאני קצת מרחיב, אבל הנושאים האלה הם כל כך רחבים, הם באמת רחבים מאוד, ובאמת לא המקום פה לדבר עליהם כל כך, כי הוא בא בדרך אגב, אבל היות וזה סוגיות מאוד מאוד יסודיות וקשורות להרבה מאוד עניינים, אז... אני אקרא אתכם עכשיו קצות, לא ארוך במיוחד. הקצות זה בשולחן ערוך, בקוף צדיקי סעיף זין, כתוב, בשאר דרכי הקניין, אין נחשוב אחד יכול לעזור בו לאחר כדי דיבור. אז פה כתוב בקצות, הקצות זה בסעיף, סעיף קטן ו'. לא, סליחה, זין. אחר כדי דיבור. כתב בתז, וזה לשונו, וממה שכתב הטור על הרמב״ם, במילתא דפשיטא הוא, אם נתן בידיו בלי תנאי, שהיא מקודשת בלא תנאי. משמע מזה, שהנותן מתנה לחברו ואמר, הנני נותן לך מתנה זו ונותנה לו, ואחר כך אומר איזה תנאי במתנה, לא מהני. אפילו מתוך כדי דיבור, אין בתנאי זה כלום, כיוון שקודם זה לזכה בו. אומר התז יסוד, מבואה בטור, שאדם שומר לאישה הריית מקודשת לי, ונתן לה את הבת, ואחרי זה, זה אוסיף תנאי. אז הוא לא יכול להוסיף תנאי. והיות וזה כתוב באופן שזה בכלל לא חידוש, שזה מילתא דפשיטא, אז סימן שגם במתנה זה. שהוא לא יכול להוסיף תנאי. האמת היא שכבר דברי התז קצת מובנים. הרי אנחנו יודעים שלא מועיל תוך כדי דיבור בקידוש. נו, אז מה, למה שיהיה תנאי בקידושין? בכל הראשונים מבואר, בכל הראשונים מבואר, שאם לא מועיל תוך כדי דיבור, גם לא מועיל תנאי. אי אפשר להוסיף תנאי, אלא במקום שמועיל תוך כדי דיבור. אז אם לא מועיל תוך כדי דיבור בקידושין, אז פשוט. שלא מועיל תנאי, אז מה התפעלת מזה? טוב. אומר את אז, מה השאלה? שאלה שלי, זה פשוט שלא מועיל תנאי בקידושין. אחרי מסירת הטבעת, זה פשוט, הרי זה לא מועיל חזרה, אז לא מועיל תנאי. בוסס, מה התרגשת? אם לא מועיל חזרה, לא מועיל תנאי, למה? כאילו, אתה אז אומר, וואו, הטור אומר את זה כמילתא דפשיטא, למה זה מילתא דפשיטא? סימן שגם במתנה לא מועיל תנאי אחרי שנתנו. ולכן גם בקידוש לא מועיל אחרי שנתנו. אני לא מבין. בקידוש לא מועיל תנאי אחרי שנתנו. כי זה כמו שלא מועיל חזרה, גם לא מועיל תנאי. מה התרגשת? מה נפלת? מה קרה? אז טוב, אבל נשאיר את השאלה הזאת. כן, רק רגע, אתה צודק מאוד מאוד. אתה צודק, ב-100%, רק זה לא מה שכתוב פה, אני רוצה, זה בדיוק הנקודה, שזה לא מה שכתוב. כן. עכשיו, אומר הקצות, כן? מביא התז ראיה, אני לא קורא עכשיו את הראיה, אבל הקצות, אני מדלג עכשיו על הראיה, נקרא את זה אחר כך נשאר לנו זמן, ונפלאתי, איך נעלם ממנו דעת כל הלך פוסקים בטור בשכונו רוך לתוך כדי דיבור מהני חזרה? וכן מבואה בראש?
אז איך עלה בדעתו? ואני לא מבין. זה לא דומה. הרי רבנו תם לימד אותנו שיש חילוק בין תוך כדי דיבור בחזרה, ותוך כדי דיבור בתוספת, ותוך כדי דיבור בביאור. זה לא אותו דבר. אם כן, אין הכרח. אז מה שכתוב פה, שלא מועיל תוך כדי דיבור, שמועיל תוך כדי דיבור בקניינים, זה נכון, בחזרה, אבל מי אמר שיועיל גם לתנאי? זה דבר אחד. עוד דבר, וזה עוד חילוק שצריך להגיד אותו. השאלה היא קשה. למה מועיל חזרה בתנאי? למה מועיל חזרה בקניינים? הרי הוא עשה מעשה, ומעשה שגמר. התשובה היא, מכיוון שהקניין תלוי בדעתם, זאת אומרת, מעשה הקניין הוא לא פעולה טכנית, אלא הוא תלוי בדעת בני אדם. בני אדם יכולים לחזור בהם, דבר שתלוי בדעת, בני אדם יכולים לחזור. מתנה, בוא נדון לגבי מתנה. כאשר אדם נותן מתנה לחברו, כן? אז השאלה היא כזאת, האם גם שם זה עניין של הקנאה? הרי במכר זה הסכם. מה קורה במכר? כשאני מוכר לך חפץ, אני נותן לך כסף, ואתה מקנה לי חפץ. אני, אפילו נניח שעשינו קניין משיכה, או הגבעה, או חזקה, או כל הקניינים, ואפילו נאמר שאת הכסף כבר נתת. אני נתן לך כבר כסף. עכשיו אתה הולך לעשות חזוקה. חזוקה, או משיכה, או אגבה, לא חשוב. אתה הולך לעשות פעולת קניין. אבל הרי הפעולת קניין לבד לא תועיל כדי לקנות את החפץ. הפעולת קניין משולבת עם הכסף. בין אם כבר נתתי את הכסף, בין אם עוד לא נתתי את הכסף. בכל מקרה היא משולבת עם הכסף. אם כן, אי אפשר להגיד שכשאתה משכת, כבר נגמר המעשה קניין. מכיוון שזה זה, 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 זה פעולה הדדית. אנחנו, ושנינו עושים כאן משהו. גם המוכר, גם הקונה. אבל נתינת מתנה, לכאורה, ברגע שהגיע חפץ לידך, אין כלום. כלומר, אין שום שיעור, אין עוד. אין פה הסכם שצריך להתקיים. נתינת מתנה, לכאורה, זה לא יותר מאשר נתינת מתנה. אין פה הסכם שצריך להתקיים. ואין פה הסכם שצריך להתקיים. אז לכן, אפשר לחלק. ולומר שבמכר באמת, תוך כדי דיבור אדם יכול לעזור בו, כי יש פה הסכמה. הרי על ידי המשיכה והגבעה, אני מתחייב במשהו, אני מתחייב בתשלום. אז אני יכול לעזור במה יתפצות לתשלום. אבל במתנה, אני לא מתחייב בשום דבר. המעשה נגמר. נתתי לך, אין שלב בית. אין שלב בית. אז אפשר להגיד שאפילו עם כל הראשונים פה, כל האחרונים פה, מפלפלים של נשר וקניינים, יכול לעזור פה נגמר, אולי במתנה יהיה דין אחר. אבל מה שקשה מאוד להבין, קשה פה גם הקצות, גם הפז, זה ההשוואה של מבין, ההוכחה של מבין. מה ההוכחה של מבין? אומר הפז ככה. ונראה לי ראיה לדברי הטור, לאמרינה בפרק כמה דמציע, המקביא המציע לחברו, זה בדף י' עמוד א', המקביא המציע לחברו אומר, אני זכיתי בתחילה. שם מדובר שאדם אמר לחברו, אדם רחב על חמור, על בהמה, וראה חפץ, ואמר לה, מישהו תן לי את זה,
והוא אומר לי, והוא נותן לי, אבל אחרי זה הוא אומר, אני זכיתי בתחילה. והגמרא מפלפלת, מה מדובר שם? האם מדובר שבהתחלה הוא באמת הגביע את זה בשבילי, ואחרי זה חזר בו, או שמראש הוא לא הגביע את זה בשבילי, הוא הגביע את זה בשביל עצמו, אם הוא נתן לי את זה, אז הוא כבר נתן לי את זה מתנה. הגמרא מפלפלת שם. אמרין השם תחילה בסייפה לאמלים. יש רשי, אפילו לא אמר תחילה בפירוש, זאת אומרת, תחילה כמה, נימצי לומר, אני זוכה בה עכשיו, ולא אינו בידו, עד כאן השם. רשי שם מסביר שאין שום אופציה שאחרי שנתתי את החפץ לרוכב, אין שום אופציה שאני אזכה בזה. והיא סל כדעת את זה תוך כדי דיבור מעני, אפילו אחרי נתינה, לא אבא מקשה כלום. בוודאי היינו אומרים שרוצה לזכות פה אחר נתינה, דיינו תוך כדי דיבור. ודברי התז הם מרפסם גילגל, זה באמת אי אפשר להגיד. כל המושג שאדם יכול לחזור בו תוך כדי דיבור, זה שאדם יכול לבטל מעשה. אני יכול לבטל את מה שעשיתי. אני נתתי לך, נבטל את הנתינה. ואז מה יקרה אם נבטל את הנתינה? מה יקרה אם נבטל את המדינה? זה יחזור להיות שלי. כי זה היה קודם שלי. ואם אני אבטל את המדינה, זה חוזר להיות שלי. אם אני מבטל את המחר, זה חוזר. הכסף חוזר להיות שלך. והחפץ, שעליו דיברנו, אני אקנה, חוזר להיות שלך. אבל כשאני מרים מציאה, ואני נותן לך את זה, עכשיו, אני לא זכיתי בזה. זה שנתתי לך, אני מגלה דעתי שאני לא רציתי לזכות בזה. אז עכשיו אני יכול לזכות בזה? אז זה תוך דיבור, איך אני יכול לזכות בזה? איך אני יכול לקנות על ידי... מה? אני אגיד כי זה, על ידי תוך דיבור זה יחשב כאילו זה בידי? איך אפשר לדבר כזה? תוך דיבור עושה בבת אחת, ואז מה זה עושה? יכול לבטל, אבל לא ליצור. כן? אז דברי התז מאוד מאוד מוזרים, כן? אלא ודאי זה גם זה פשיטה, זה לא מעני אפילו תוך דיבור, כיוון שכבר מסורה בידו. והחינם היא ככה, וזו ראייה שאין לה תשובה. זאת אומרת, הביאור בתז הוא בדיוק מה שאני אמרתי. כוונת התז בדיוק לזה, שאחרי שנתת, אתה כבר לא יכול לבטל את זה. אי אפשר לבטל מציאות. וזה שמסרת, זה מציאות, זה כבר אצלו. אז תוך כדי דיבור לא מבטל מציאות. עכשיו, לפי דרכנו, אם אנחנו רוצים שיהיה איזושהי הבנה לתז, שהוא לא יהיה דברים בלתי מובנים לחלוטין, אז חייבים לומר שהוא דיבר רק על מתנה. הוא לא דיבר על מקח וממכר. הוא לא דיבר על קניינים, הוא דיבר על מתנה. ומתנה זה סברה מובן, לא לגמרי, כי עדיין יש חילוק, אבל לפחות אפשר להבין מה הוא אמר. שאם אתה מוסר חפץ, אתה מוסר חפץ לבן אדם, זה בידו, אתה לא יכול על ידי תוך כדי דיבור להחשיב כאילו זה עדיין בידו. דיבור יכול לבטל רק את רצוני להקנות, את כוונת הקניין שלי. תוך כדי דיבור לא יכול להחשיב כאילו זה עכשיו אצלי ואני אזכה בזה. אז הבין, אז כאן צריך שאנחנו רוצים להסביר אותו, שמדובר פה דווקא במתנה. עכשיו, דווקא מתנה לא שייך שאני אחזור ממה שמסרתי לך את החפץ. אי אפשר להתחרט ממסירת חפץ. אז מובן הסברה שלו. לא מובן ההשוואות כל כך, כן? לא מובן ההשוואות כל כך, אבל מובן הסברה שבמתנה לא מועיל תוך דיבור חזרה, מכיוון שבמה אני חוזר בי? הרי מסרתי את זה כבר, זה אצלו. אני לא יכול להחשיב כאילו אני זוכה בזה על ידי זה. כן? עוד דבר, שיש חילוק עצום בין תנאי לבין חזרה, וזה חילוק שמבואר בראשונים, זה לא
סברה שאנחנו ממציאים אותה. זה חילוק של בואה בראשונים. שאם אני חוזה ואני יכול לבטל את מה שעשיתי, אבל אני לא יכול שמה שאני עשיתי יהיה קיים, אני אוסיף, זה יהיה אפשר. לכן, לא, לכן אוסיף תנאי, פשוט שאי אפשר, לא בקידושים, ואולי גם לא במכר, לא יודע, אולי גם במכר לא. כי אחרי שמעשה נגמר, אי אפשר, אפשר לבטל, אבל אי אפשר להתמיד. וזו סברה שמופיעה בראשונים, אנחנו לא המצאנו אותה, זה מה שהוא אומר. כן? ללמוד ומשאר, דמצי למהדה, או פלוק ודרמס, אבל איזה תמורת עולה שזה אינו רוצה לחזור אלא להוסיף, ואין תוספת חלה בעניין זה. רבי יוסף סבא בגמר דבריו אדם נתפס, אז כאילו אמר, לא, לא, לא יחול זה, לא יחול זה, כן? עכשיו, היות ורבנו תם מוכיח את החילוק שלו, בין חזרה לבין פירוש, מדוע? הרבנו תם אומר מפורש שהסוגיה בקוף י"א עוסקת גם בכל הקניין, לאו דווקא בקניין סוגה. עכשיו, אומר רבנו תם ככה, אני קורא דיבור, והני דמידה בחבל אין חסר אין יותר, ואיסטרה מאה מאה, ומרחץ לציפור, עם היום ולאחר מיטה, כל הסוגיות שמדברות כשאתה ממש שתי לשונות סותרים. כמו שהוא אמר, והסוגיה של מרחץ, יפת בשנה, בינה ובסט בחודש, או כמו שהוא אמר 30, צעה בסלע, קור ב-30, כל הלשונות שהגמרא דנה, וכל הסוגיות האלה, שאדם אמר שתי לשונות, והגמרא משווה את זה לסוגיות של, מה שמשווה את זה למחלוקת רבי מאיר ורבי יוסי, בגמר דבריו על המדבר, בתוך דבריו וכולי, הגמרא משווה את זה. אומר רבנו תם ככה, אינם עניין לגבי חזרה תוך חילוליבור, אלא לעניין תפוס לשון ראשון ותפוס לשון אחרון. ומה סבל הראשון התכוון ומה סבל האחרון התכוון. אבל אם ידינן, זה מתכוון לחזור, אז איקה בין תוך כדי דיבור ובין אחר כדי דיבור. האחרון עיקר, כי בכך נתרצה המוכר, ולא בראשון, זה כמו רבינו תם לשיטתו, שבדמי כך ומאמקר אפשר לחזור כל עוד עסוקים באותו עניין. לכן אומר רבינו תם, יש הבדל, אם אתה חוזר בו, אז פשיטה שהלשון האחרון קובעה וגבולה הלשון האחרון. זה פשוט. אבל אם אדם לא מתכוון לחזור בו, אלא מתכוון לבאר את דבריו, או להוסיף תנאים, או וכדומה, אז יש מחלוקת, נתפוס לשון ראשון, נתפוס לשון אחרון. ואפילו אם נאמר שאנחנו פוסקים הלכה לתפוס לשון אחרון, זה רק כשמדברים על לבאר את דבריו, וזה נחלקו רבי מאיר ורבי יוסי לתפוס לשון ראשון, לתפוס לשון אחרון, או שזה ספק. אבל להוסיף תנאי, של כולנו רואים. יש מקום בסברה לומר שלהוסיף תנאי אי אפשר. מכיוון שהיות הוא לא מבטל את מה שהוא אמר, הוא רוצה רק לבאר ולהוסיף. אז רבי יוסי סובר שמדובר באדם נתפס, כי כאילו אנחנו מפרשים את הכל כדיבור אחד. אבל לגבי תנאי יכול להיות שאי אפשר לפרש את הכל כדיבור אחד. אז יכול להיות שאי אפשר להוסיף. אז אם כן, יש לנו לא ברור בדיוק, זאת אומרת, מה שהתז אמר, ניתן להתפרש בשני חילוקים, בחילוק בין מתנה למכר, ובחילוק בין תנאי לתוספת, וממילא אין ראייה, ומה שאתה זוכיח מהמסירה, הוא הוכיח דבר אחד, שאי אפשר לבטל דבר שנעשה כבר, ולהגיד שמה שעשיתי יתבטל. אנחנו לא מבטלים מעשה, אנחנו מבטלים כוונה, מבטלים רצון, מבטלים התרצות, שם זה לא שייך, ברגע שהוא שברגע שהוא הגביע את זה בשביל זה, רק קצת מקשה את זה אחר כך, אני פשוט אולי רק נקרא את זה קצת בגבול. הרב, לא הבנתי איך תירשנו את זה. אני אומר עוד פעם, שיש חילוק בין תנאי
חזרה, וזה חילוק שמוכח. יש גם חילוק במתנה למכר, כי במכר ובמתנה, אז יש התרצות הדדית, אז שייך להגיד, אני חוזר אותי, אפילו שכבר נעשה מעשה. כי אני חוזר עם ההתרצות. אבל במתנה, ברגע שמסעת בידך, אין כלום כבר. אין להם שתי הספרות שאפשר לחוד. עכשיו, מה שהקצות אמר, מה שהקצות מקשה, והראיה שכתב אתה זה של השיר, בוודאי בנותן משלו, או מוכר משלו, יכול לעזוב אותו עם דיבור. כמו שהסברנו, הוא מבטל את הרצון שלו. אבל הנוגבי המציאה לחברון טענה לו, הרי זכה אידך מהפקר, כיוון שלא זכה כתכוון לזכות לעצמו. וכן, באתר שניתנה לזה מהפקר, וזכה בה, כי חזר בו המגביה מאיה וכיוון שלא היה שלו מעולם, ומאין לו לזכות. הטענה של הקצות היא טענה חזקה מאוד, אבל זה, כשמסתכלים שם בגמרה, רואים שזה לא כל כך ברור. יש צד בגמרה שמה, יש שם צד בגמרא שמדובר שהוא נותן לו איזה מתנה. זאת אומרת, הוא באמת הגביע את זה בשבילה. הוא הגביע את זה באמת... לא, הוא הגביע את זה באמת בשביל עצמו, ואחרי זה נותן לו מתנה. או שמדובר שהוא הגביע את זה. זאת אומרת, צריכים לקרוא שם את הגמרא. יש לא ברור אם הגמרא שם מדוברת, הוא לא התכוון לזכות, ועכשיו הוא מקנה לו את זה במתנה. לא כל כך ברור שזה אפשר לדבר. אבל אפילו אם כן, כפי דרכנו שהזמנו את הטס, והטס בא רק להפוקים, לא בא להפוקים עם מקח ומנטו, בא להפוקים עם מתנה, שמתנה המעשה נגמר, ואי אפשר לבטל מעשה, אז זו קושיה פחות חזקה. כאילו כל מה שהטס רצה להתוכיח משם, שבמעשה גמור, לא שייך טוב כדי דיבור, להחשיב, שאני אחזור בי קודם. אני יכול לחזור בי, לכן יש הבדל בין מתנה למקח ומנטו. כן, ככה, בסדר. אז זה לגבי הסוגיה הזאת של תוך כדי דיבור, וכמו שאמרנו, יש פה הרבה מקום לפלפל את הדברים האלה, והרבה, יותר ממה שאמרנו לכם כתוב כאן, וזה נחזור לעניין שלנו. אני רוצה לקרוא את הרמב"ן עוד פעם, בפנים, כי היסוד, היסוד של מה שירושה אין לה הפסק, אז הבאנו אתמול להסבר ברשב"א, שהסיבה שירושה אין לה הפסק זה בגלל שזה מתנה על מה שכתוב בתורה. שאלנו למה צריכים להגיע למתנה על מה שכתוב בתורה? ברגע שהבן יורש, אז הוא יורש, זה כבר לא של אבא שלו, אז מה צריכים להגיע למתנה על מה שכתוב בתורה? הם כמובן שמקשים את הקושייה הזאת, אני לא חושב שזה קושייה שלי. הביאור ככה. הרי התורה נתניש למישהו רוצה, והאדם יכול לתת את נכסיו מתנה לבנו, ולהגיד לו שזה המתנה תהיה עד זמן מסוים, ואחרי זה זה יעבור למישהו אחר, או אחריך, או כל דרך שהיא. כן, הוא יכול להגביל את התניין של הדרך שלו. אז למה בירושה הוא לא יכול להגביל את התניין של הדרך? אז התשובה היא ש... זה לא בגלל שהבן כבר זכה, לכן הוא לא יכול להגביל. לא סובר את הסברה הזאת שאם הבן זכה הוא לא יכול להגביל. אלא הסיבה היא, בגלל שאם הוא זכה בדרך ירושה, אז התורה הגדירה ירושה כדבר שיש לו את הדינים שלו, ואתה לא יכול לשנות את הצורה של ירושה. אתה יכול, הרי הסברנו שאדם לא יכול למנוע מבן ירש. גם תראה ביורם ממרוק, האדם לא יכול להגיד לבן שלא ירש. מה שהוא יכול לעשות, שהוא נותן את הכל למישהו, על ידי זה ממילא הבן הזה לא יורש. אבל הוא לא יכול להוציא ירושה מבן. אז לכן ברגע שהוא נתן את הירושה לבן, בתורת ירושה, אז די, כמובן, הוא לא יכול להגדיר את הירושה, הוא לא יכול להתנות אותה, הוא לא יכול להגדיר אותה, וזה בגלל שלירושה יש את הדין שלה, לא בגלל שהוא כבר זכה בזה, כי עצם הזכייה, האבא כן יכול להגדיר, הוא רק לא יכול להגדיר את השם ירושה.
מורשע, לכן, הרמב"ן משתמש בביטוי, מתנה על מה שכתוב בתורה. את ההסבר של הרמב"ן אנחנו נקרא במלחמת בעזרת השם מחר, ואחרי זה נגיד לעבור למשנה הבאה, כן? הנושא, אנחנו נלמד את הדברים האלה, כן, יש פה כמה... הסוגיות הבאות הן יהיו בדף קל"א, שם לגבי... לגבי... זבון פנן, אומדנות, בעזרת השם, כמה דברים... סיידר, באמת הסוגיה החשובה, היינו, יש מספיק להגיע אליה, הסוגיה של אומדן, של מתנת בית חורון, מה שיש לנו מתקוף למדליה. נראה אם נפיק בעזרת השם להגיע אליה. סיידר, טוב. תודה רבה. תודה רבה.